Vino a terminar. עזוב, הוריד אותו, הוריד אותו, עזוב אותו. עוד אחד. מה עוד אחד? יש בצד כמו שלושה, איזה אחד? בנוקאוט. לא מבין אותך, אוהד, למה רצת ככה? הייתי בטוח שאחד נשאר. אחד נשאר. איזה אחד? הם בנוקאוט. הם בנוקאוט. לא, נשארו עוד שתיים לפחות. עכשיו, הנה, עובדה, הוריד אחד ויש עוד אחד. שקט שנייה, שקט. סאונד מיוטד. בנוקאוט. מה הסיפור? מה הקשר? רגע, לירון, הוא חושב ש...